האדם קראו עולם קטן, יען כי מצאו בו חלק מן העליונים התחתונים. האדם זה עולם קטן. כי השיער דומה לשיער שהוא מצמיח כגנם אשר זורע תצמיח, והראש לגלגל דמותו. והמוח דומה ללבנה ולרטיבותו. הלבנה משפיעה על הגאות והשפל ועל כל מה שרטוב. והעיניים לשני המאורות, הירח והשמש. ו32 השיניים הם כנגד ימות חודשי החמה. ו12 נקבים שבקרבו כנגד חודשי השנה נקבו בו, ו7 בראש מהם כנגד ימי השבוע. יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה כנגד ימי השבוע. וכנגד 12 מזלות אשר בשחקים נתלו, ניתן בו 12 דברים והן. הריאות כנגד 12 מזלות. תנתרירות והשמע והריח והדיבור והטעם והמישוש וההליכה והעצה והכעס והשחוק. דרך אגב, התניה מביא את היסודות ומסביר על זה, התניה הקדוש, האדמור הזקן, גם מביא על הנושא הזה. והשחוק והשינה והתמשיש. גם נבראו באדם 12 חוליות שבעמוד השדרה, שבשדרתו, שעליהם בנוי גוף, והוא עמדתו, מעביד את הגוף למעשה, עמוד השדרה. והלב דומה לשמש מרוב חמימותו, והכבד למאדים שהדמים ממנו נושאים, והכליות דומות לכוכבים הקבועים, והעורקים שבהם הדמים נגרים דומים לימים ונערים, הכוונה לים ונהר, נערות וימים. ומפני שאדם ככה נברא, לכן עולם קטן נקרא. כמו כל, לא העולם הזה, כמו כל העולם העליון גם. ונקרא אדם גלגל העולם הזה כולו יחד. כי גלגל דומה לאיש אחד, וראייה והקוטב הדרומי, כי גבוהו ועל שהוא דרום דרום קראו. והצפוני שהוא צפון רגליים דימו. המזרחי לימין כממנו התחלת התנועה, והמערב לשמאל כי הוא יורד מפני עלית המזרח, עליית המזרח, הזריחה. ותנועתו ממזרח למערב, הוא פנה, וזה כמו שאומר שלמה המלך על השמש, עולה מדרום לצפון, שזה הולך בכיוון, נגד כיוון השעון. למערב ופניו הוא אמצע השמיים, כי הוא סוף התנועה, ואחור הוא יתד הארץ. ודימו חכמי המחקר הנהגת העולם השכלים והגלגלים לעולם השפל בהנהגת נפש האדם עם כוחותיה לגוף האדם, ואין כי האדם דומה לעולם והעולם דומה לו, לכן נוצר כלל גופו על ידי 7 כוכבי לכת אשר הם מנהיגי העולם. ואיבריו מתקנים על ידי 12 מזלות, כמו שהבהר ב7 כוכבי לכת. כיצד? שבתאי שהוכר, זה חשוב מאוד, ויבש, הוא מייבש הטיפה בחודש הראשון ומחברה. אני לא רוצה לפרש פה, כי יש פה דברים שהם קצת ככה. צדק הוא חם ולח, בחודש השני מייצר העובר בתבנית את הרוב ונותן ברוח. לכן בספר יצירה, אברהם אבינו נולד בדיוק הפוך, הוא נולד עם כוכב שבתאי בזריחה, שהוא, כמו שהוא אומר, שהוא קר ויבש, והקדוש ברוך הוא אמר לו, צא מההצטגננות שלך, כי הוא היה קר, ואז הוא שם לו בזורח את כוכב צדק, ושינה לו את המפה האסטרולוגית. מאדים הוא חם ויבש, בחודש השלישי עושה עצמות, וכל הקרביים מגיד חמה, גם כן חמה יבשה, בחודש הרביעי עושה הכבד והלב והדם וחממות שבהם. נוגה הוא קר ולח, ויש אומרים חם ולח, זה יותר נכון חם ולח. בחודש החמישי עושה בתי העיניים והאוזניים,
והחותם מפני אדם. כוכב הוא, כוכב מרקורי הכוונה, הוא קר ויבש בחודש השישי, עושה כל הנקבים שבגוף, והלשון והכליות לבנה היא קרה, ולחה, ויש אומרים חמה ולחה, שזה יותר נכון. בחודש השביעי מאשר את הריאה, כל האיברים במקומותיהם, וחוזר שבתאי בחודש השמיני, ועוצר את האיברים מרוב קרירותו. לכן מי שנולד בחודש ההוא לא יחיה. אבל בחודש התשיעי חוזר עליו צדק, והוא מחלק האיברים מרוב לחותו, מתקן לבלד. הכוונה היא שיש כוכבים, ואדם נולד במזל, מזלות. אבל יש כוכב שמשפיע באותו שעת לידה, זה לא אופק. זה כוכב שהשפיע, כל שעתיים יש השפעה לכוכב אחר, בכל יום זה שונה. הוא מדבר פה על השפעה של כוכב שבתאי. החכמים ידעו אסטרולוגיה בצורה הנבונה, וידעו כבר על החיים והמוות. אבל כשהוא מדבר פה על מוות, הוא מתכוון שמי שיוצא תרם זמנו, זה לא טוב. לא מדבר על מוות פיזי, הוא מדבר שלצאת לפני הזמן, תשעה ירחי לידה, זה לא טוב. לכן פגים ואנשים שנולדו אפילו 10 ימים לפני הזמן, זה לא טוב, ככה הוא מביא. כתב כי סיבת כל הצילת העובר השביעי ובתשיעים, לא בשמיעו לפני שבשביעי העובר נשלם, מבקש לצאת וענוע וירעש תמיד. ואם הוא חזק ושלם, נקרא קרום, פתח המחיצה ויצא ויחיה. כי שבתאי, כן, הוא שולט שם. לכן מדבר על החודש השמיני. יצא ויחיה, ואמנם, אם לא יכול, יחלש מזה וישאר בחודש השמיני, עייף וחלש. ואם אז, כפי שיצטרך החולי עם שינוי האוויר, אמנם, אם יתעכב שם עד שהגיע החודש התשיעי, אז זה כבר עברי ונתחזק, וכאשר יצא, חיו יחיה. כאשר הבורא יתברך מצייר את העובר על ידי 7 כוכבי לכת, כמו שבארתי, כן מתקן עבריו על ידי 12 מזלות, כמו שבאר כיצד, תלה מתקן הראש והפנים. כמובן שכל חוכמת האסטרולוגיה זה ממש ככה, תלה זה שולט על הראש. יש הרבה תלאים שנפגעים בראש, אתם תראו צלקת כאן. שור, הצוואר והגרון. גרון, שור, בעיות גרון, כאבי גרון, שקדים. תאומים שני הזרועות והידיים והצטומחה. סרטן, החזה והריאה. לכן מזל סרטן צריך גם להיזהר. כן, כי מזל סרטן לבנה אחראית על החולאים. והצלעות והתחול. אריה, הלב. אריה, בגלל שיש לו אנרגיה סולארית מאוד חזקה, וזה המזל הכי חזק, צריך להיזהר לא להתעצבן. כי הוא מתעצבן חס ושלום, אז הוא יכול לקבל, הוא אחראי על הלב, אז אריה צריך להיות רגוע, וזה התיקון שלו, להיות בהשפעה פסיבית. כי אריה זה השמש, כן? והשמש שולטת על אריה, השמש פסיבית, רק מהירה, ככה אריה צריך להיות, להעיר, בלי לדחוף הערה, מה שנקרא, כמו שהשמש היא פסיבית. אז בתולה, הבטן והמעיים. מזל בתולה זה הבטן והמעיים, ולכן מאזניים, רחמי אנשים והגוון. המאזניים זה מה שאמרנו, הקרב, הטבור, הביצים והגיד, קשת הריחיים, גדי, שתי הרחובות, כלי השוקיים, דגים, כפות הרגליים. ולכן דגים, אפשר לטפל בו ברפלקסולוגיה, מה שנקרא, והוא גם יכול להיות מטפל. כי הדגים, הנתינה שאומרים שיש לדגים היא נתינה רק שהוא עושה. שהוא עושה, לומד מקצוע, רפואה ומרפא. לכן לדגים יש כוח מיסטי מאוד חזק, אני קורא לזה מיסטי, אבל רוחני מאוד חזק, לטפל.
להיות מטפלים. אז אם אתם דגים ואתם לא מוצאים את עצמכם, עצמכם לכו תהיו מטפלים. ואחר ציור העובר והתיקון עברה והתקשר בו הנפש והחיה, עומד במאי אמו מקופל ומונח כפנקס. והוא במקום צר מכל עבריו, שני ידיו על שתי אחותיו, ושתי עקביו על שתי אבותיו. תינוק, ראיתם אותו איכשהו. ופיו סתום וטבורו פתוח, ולא יצא ממנו הרוח. וכשיושב במשכבו מהרחם, ואינו מוציא ראי מבטנו. כי אז היה הורג לימו, כי הדמים שם ברחם מקורים. זה פלא גדול, איך העובר גדל שם, ואין, לא נכנס דרך הטבור, הדמים. אלא הוא כאחד מעבריה, לא אומר עליו ישן ולא נאור, כי אם חסר ההרגש. ויש בבטן שלוש מעונות שהם לדירת העובר מכוונת, לשלושה חודשים הראשונים ובמדור התחתון ברחם. ושלושה חודשים אמצעים עולה למדור האמצעי של הרחם, ושלושה חודשים אחרונים עולה למדור העליון. וכשיוצא, אם הוא זכר, יוצא פניו למטה, שמביט ליסודו שהוא האפר שלוקח ממנו. ואם היא נקבה, יצא פניה למעלה שמבטה בבריאתה, והוא הצלע שלקחה יוצרה מהאדם. ומיד ביציאת העובר, יסתם טבורו שהיה פתוח ויפתח פיו, שהיה דרך זה ספר שנכתב לפני 800 שנה. לפני עץ החיים ולפני הרמב״ם ולפני הארי הקדוש. כך שהוא לא הוזן מספרי הארי הקדוש, למרות שזה מאוד תואם את עץ החיים. פלא פלאים איך צדיקים קיבלו את החוכמה בתורה שבעל פה, ולכן תורה שבעל פה הייתה צריכה להישאר תורה שבעל פה ולא להיכתב. אבל ספרים של עומק כן היו צריכים להיכתב. ודם אדם שהיה מזונו יהפך, והדם יהפך לחלב בבשר אמו, ומנו מחיה אותו עד תשלום שנתיים, כי אז יהיו לו שיניים במה לאכול. נאום מחבר ורותי, כי כל בעלי החוכמות צריכים לשקוט על דלת חוכמת הרפואה מדי יום, שהרי על פיה אנחנו חיים מחללים את השבת ועובר על מצווה אדמו בראשו. כן התחייב בנפשו, ולכן ראיתי לדרוש ולטור בספרי הרפואות, ראיתי בהם את הדברים נפלאות וגדולות ודורות שעשה עמנו השם צבקות, לעד ולעוד, כי לא התברך יהותו ההודעות, ולכן הכיננו לעמוד ולראות. ואומנם הדברים האלה היו מפוזרים ומפורדים בספרים מהם אשר למדתי בהם לפני 800 שנה, ולכן ראיתי לקפצם ולחבר זה הנתיב מהם, הוא אומר שהוא מלקט פה, ואחרי אשר בארתי איך נוצרו עברי ואחרים שבאנו, שהם מתייחסים לארבע יסודות, יש ארבע יסודות שבאסטרולוגיה, בכלל, גם שוב פעם, ארבע יסודות, גם התניה, לא רק הזוהר, מדבר על התניה הקדוש הזה, אדמור הזקן, מדבר על יש ארבע יסודות, וכל יסוד, מהו? מה התוצאה של היסוד? אז אפשר אומר שיסוד התניה הקדוש אומר שיסוד האפר, יסוד אדמה זה עצב, ויסוד המים זה השחוק. גם פרקי השינה ומי האדם אשר נחלקים מתייחסים להם. אחר כך הבהר כל הבהרי ותכונותיהם ופעולותיהם ותועלתם וקצת מהם, מתחלויהם ורפואותיהם. וכתוב הכל בסדר להיות נקה, למצוא דבר חפץ. אז הספר הזה מדבר גם על רפואות. הוא נותן פה סוג של תובנה, איך לכל דבר יש רפואה, ויש פה סודות גדולים. דבר אחד אני עשיתי, והוא אומר פה אפילו דבר יותר גדול. הוא אומר, אם בן אדם קרח כמוני, אני פעם הייתי עם שיער מכאן ככה עד לפה. הכל הלך, זה גנט. אבל הוא אומר פה שרוצה להצמיח השיער, מה יעשה? אני לא אגלה לכם את זה. אבל הוא אומר פה באחד הנתיבים, הוא נוגע כמעט בכל דבר, פשוט זה מדהים. אז מה שבאתי להגיד לכם, שבסופו של דבר גם הוולד בבטן אמו נוצר,
ידי הכוכבים ומזלות, ולאסטרולוגיה יש כוח חזק מאוד, ואי אפשר להתעלם ממנו. ואם אתם בעל דין, חס ושלום, חס ושלום, עם ישראל לא בעל דין, אבל במקרה כן, ואתם דתיים, אז זה לא עוזר, כי חוזרים לגלגול על גזל, וחוזרים לגלגול על אם פגעת בחברה, אתה תחזור בגלגול. בסופו של דבר, התורה כתוב, רצה השם לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. ומה זה רצה לזכות את ישראל? לזכך את ישראל. עכשיו, מה מזכחים? דבר עווה. אז יש בבן אדם עוויות, עוויות של עוויות של המידות, כן? כמו שכתוב, לב בשר, והסירות הם את לב הבשר, והסירות הם את לב האבן, ונתת להם לב בשר. אז הכל פה, אפשר לראות שזה המידות. כי אף אחד לא חוזר בגלגול, אם הוא עשה ככה, ישתדל יותר או פחות בתורה, אלא המידות. כי כל התורה, הקדוש ברוך הוא עשה את התורה, בשביל המידות של הבן אדם, נתקן את המידות של הבן אדם. לימוד תורה בפני עצמו זה לימוד הקדוש ברוך הוא. זה כן חשוב, זה אחד מהכללים הכי חשובים. אבל זה, יש חיוב ללמוד תורה, כי רק התורה יכולה להביא את האדם לידי תיקון ולידי מידות טובות. ואם הוא לומד תורה והמידות שלו לא מתוקנות, הוא לא סלחן, הוא לא רחמן, יש בו מידת דין, הוא לא סוגר מעגל עם אנשים, אוי ואבוי לו. אדם שבריב עם בן אדם ולא סוגר את הריב הזה, לא סוגר את הפינות, ואדם צריך להשפיל את עצמו לפעמים. אתה שומע בזיונך, תדום ותשתוק, תבקש סליחה. אל תיכנס, אל תלבה כלום. כי אחרת תחזור בגלגול, ואם לא בגלגול, ידוע שהיום סוף הנשמות, אז תחזור בגלגול של עציץ. מה לעשות? אבל זה בסופו של דבר הכל המידות. עכשיו, באדם לא יכול להגיד, אני אוחז בתורה, אני תלמיד חכם, אז בשם התורה, אני אז כנמר, וזה כצבי, וזה, זה, לא. אז אתה אוחז בתורה, ושרץ בידך. אם אתה לא מתוקן במידות, אז יש אנשים שבשם התורה יש להם צדיק, זה לא טוב. כי אומרים, ראה, אני מניח תפילין, הולך לבית כנסת בבוקר, לומד תורה, אז אני יכול להיות גם בן אדם רע כלפי הזולת, בכוח התורה. יש הרבה אנשים שאני קראתי אנשים כאלו, בעברי כמובן. כמה אנשים, ודווקא דתיים, חרדים, רעים מאוד, ומסכנים, זה לא אשמתם, כי איפה שיש קדושה, יש גם יניקה שלהם, ומשם הם ניזונים מהקדושה של המצוות שיהודי עושה. אז החיצונים אוכלים משם. כן, ממש אוהבים הם. איזה יניקה זה נקרא, מה לעשות? כמו שתינוק יונק. אז ככה החיצונים יונקים מקדושה. הנה, מה עשייה יניקה? בנו את מסגד את האקצה על הר הבית. זה לא יניקה. זה פשוט לשבת על הקדושה ולינוק ממנה. אבל זה יסתיים בקרוב. השואלים כולם לגבי המשיח. הרבה אנשים הבטיחו שבפסח יבוא המשיח ותהיה גאולה. לא טוב לומר מתי. יש אנשים שאומרים מה הולך לקרות בחודש הקרוב ובחודש שעבר ולפני חודשיים. ואז מה שקורה, עם ישראל מתייאש, רואה שזה לא הגיע והבטיחו לו. כי עם ישראל, יש הרבה מסכנים, שומעים לאנשים ואומרים, רגע, אם הרבנים אמרו ולא הגיע, אז מה נעשה? אז זה צריך פחות להקשיב לדברים האלו, כי זה באמת סוד של הקדוש ברוך הוא הדבר הזה, אבל כן אפשר לראות לפי המצב שכן אנחנו בתקופה כזאת. אבל להכיש או להרחיק את הנושא הזה זה לא טוב, צריך להשאיר אותו פסיבי, להתפלל, כמו שבתפילה, בתפילת 18 כתוב,
כי לישועת חג ציפיתי כל היום, וצריך באמת לצפות, והרבה אנשים מצפים, אבל כגודל הציפייה, גודל הנפילה, כמו שכגודל ההשתוקקות, כך גודל גודל ההנאה, נכון? באדם צמא, רוצה לשתות, באמצע מדבר, פתאום מוצא מעיין, כי גודל שהוא השתוקק הוא ככה נהנה, ובדיוק להפך, גודל הציפייה, ככה הנפילה. לא צריך להכריז, ואני שומע המון המון אנשים שמכריזים, הכריזה שבניסן הזה נגענו סופית, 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 היום דיברתי עם מישהו הזה, וצחקנו. זה באמת מצחיק, מה זה? הקדוש ברוך הוא, בראת העולם, וזה סוד גדול, התכלית של הבריאה הזה, הגאולה ומשיח. אז הקדוש ברוך הוא יעשה משהו שהוא ברור לכולם, לא. הוא יעשה משהו דווקא שלא ברור, שהשכל לא יבין. ואני כמעט משוכנע, אני לא אגיד מה אני חושב, כן? אני, יש לי שכל בריא ברוך השם. אני לא אגיד, אבל יש תסריט אחד שאף אחד לא חשוב עליו. וטוב שכך, כי אם התסריט הזה יצא לאור, אז הקדוש ברוך הוא גם מבטל את התסריט הזה, כי כל מי שחשב משהו על הגאולה ועל משיח, שום דבר לא יהיה נכון. כי ברגע שבאדם אחד יחשוב דבר נכון ויגלה, וישיג את זה, אז הקדוש ברוך הוא יעשה דווקא שלא ישיגו את זה. אז אני אסתום את הפה. אז פה למדנו שגם התינוק בבטן אמו מהחודש הראשון, מהשבוע הראשון, תשעת החודשים, נשלט על ידי הכוכבים מזלות והם מגדלים אותו, ושבעת הכוכבים הם כנגד שבעה פתחים של הפנים, זה אוזניים, עיניים, נחיריים ופה, שזה שבעה, והכל הולך בסדר מופתי. הקדוש ברוך הוא אמר, כתוב, מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. כולם, זה כולל כל החוכמות, מה לעשות? יש גם חוכמת הנגינה, יש גם חוכמת בית המקדש, זו חוכמה גדולה, איך בונים בית המקדש. יש חוכמה שזה נקרא חוכמת הפנים וכף היד, ויש חוכמה של נגינה, ויש חוכמה של הקבלה, והכל משתזר זה בזה. ואיך אמר הרבי? בסופו של דבר לא נדע איך יהיה, כי הוא אמר לזלמן שזר, שהוא שאל אותו מה פשר השואה, אז הרבי ענה לו, ביום מהו הדקה כי ענף תלבי. זהו וסתם. מה זה? הוא אומר, ביום מהו, נגיד תודה רבה לך בעולם שענף תלבי. ואז נבין, כרגע, הוא לא ענה אמר השואה בגלל שהתבוללו. אז הרבי מעולם לא אמר את זה. הוא כן אמר, ביום מהו עודקה כענפת בי. ביום מהו אני אגיד לך תודה רבה שענפת בי, כי ככה היה צריך להיות, כלומר נבין מה היה התיקון של העולם הזה. אז בעזרת השם לא ליפול, אם עבר ניסן ופסח ומשיח לא בא, לא להתייאש. למרות שהבטיחו לכם, אל תתייאשו. משיח זה עניין של ממש קרוב, הם לא כל כך טועים דרך אגב, זה לא טעות פטלית, כי הם מרגישים את זה, אנשים כאילו, אחותי חילונית, אבל בחורה מאוד משכילה ומאוד אינטואיטיבית, מזל סרטן, והיא אומרת לי, תגיד לי, יש משהו באוויר, כולם מרגישים את זה. אז לכן אני אומר שמצד אחד יש עניין, אבל להגיד, החודש, לא כדאי, שלא להגיד, בתקופה הזאת, מה שנקרא. אז יאללה, שיהיה יום טוב, ביי.